ככה? כן. מה הוא תופס מהצד שם? עוד זווית. אנחנו מודיעים לכם שהשתנה סדר החיים. קודם כל יש שלטון חדש באזור, והשלטון נמצא בידי צבא הגנה לישראל, ועל פיו יישק דבר. אם צדקנו, לא צדקנו, זה ההיסטוריונים החליטו. אנחנו זה אנחנו והם זה הם. אין להם זכויות של אזרחים, לא אזרחי מדינת ישראל וגם לא אזרחי שוויץ או ארצות הברית, אבל הם תושבים ובני אדם, וכך התייחסנו אליהם. הוא קשר את ידיים מאחורי הגב עם עוד זוג אזיקים, הוא היכה אותי בעיניים באגרופים, נתן לי מכות קראטה בבטן. מה אתה שואל, אם אני מכיר את הדברים האלה? אם בתור שופט היית מודע, נגיד אני הייתי מודע לזה. זה לא דברים שקל לחיות איתם. אם אתה משוכנע שיום אחד לא תגלה שהרבה מאוד אנשים ישבו... אני לא משוכנע. לא תמיד הסדר והצדק הולכים שלובי זרוע. אתה מנהל משפט כנגד האויב שלך. לא כנגד, אתה שופט. אתה השופט, אבל הוא עומד מולך והוא האויב. זו סיטואציה שהיא לא טבעית בשום מצב. אז כל עוד היא זמנית, בסדר. אבל כשנמשכת 40 שנה,